הדין, כולנו זקוקים אחד לשני. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, ברא אותו יצור מדיני, חברתי. כלומר, האדם לא יכול להסתדר לבד. האדם לא יכול להסתדר בלי החברה. וריבונו של עולם ברא כך את האדם בכוונה, כדי בעצם לגרום לנו להיות כל הזמן בקשרים אחד עם השני, מה שמכריח אותנו להיות בעלי סבלנות ונתינה ועין טובה ושיתוף פעולה והרבה הרבה תיקוני מידות, תוצאה מהעובדה שאנחנו צריכים כל הזמן להיות ביחד בחברה. ואחד הדברים הבולטים בעובדה שאנחנו זקוקים זה לזה מבחינה חברתית, זה המושג שנקרא עצה. יש פה נושא נתינת העצה. עצה זה רגע מאוד משמעותי מבחינה חברתית. מישהו אחד יש לו ידע, ניסיון, יכולות, ולשני אין. לשני אין את הידע, אין את הניסיון, אין את היכולות. ורגע העצה זה הרגע שבו אחד מודה, אין לי, אני צריך את עזרתך, אני צריך שיתוף פעולה איתך. הרגע הזה של בקשת העצה ונתינת העצה הוא רגע קדוש, כי זה הרגע שבו בעצם אנחנו מבינים כל כך, או מוחשי כל כך, את מה זה התרקמות של חברה, שכל אחד כל כך צריך את השני, והוא לא יכול להסתדר לבד. ולכן דווקא ברגע הזה של העצה, שהוא רגע כל כך קדוש, אנחנו כל כך צריכים להיות זהירים. כי זה רגע של, של אדם אחד חושף את חולשותיו, הוא מודה, אני צריך עצה, והשני הוא בעמדת כוח, בעמדת יתרון, יש לו. יש לו יכולת, ניסיון, ידע, וכן הלאה. ולכן דווקא על זה הזהיר התורה כמה פעמים, על עצה טובה. לפני עיוור לא תיתן מכשול, גם בפרשת בהר, ולא תונו איש את עמיתו, רש"י מביא דברי חז"ל, לא להונות את החבר על ידי עצה שאינה טובה. גם פרשת כי תבוא, ארור משגה עיוור בדרך, משגה עיוור בעצה שאינה טובה. כי הרגע הזה הוא מאוד משמעותי במרקם, בבנייה של החברה. לפני סומה בדבר, אמר לך בת פנוני מהו לכהונה, אל תאמר לו כשרה והנה לה פסולה. היה נוטל בך עצה, אל תיתן לו עצה שאינה הוגנת. זה מאוד משמעותי הרגע הזה של נתינת עצה. אל תאמר לו מכור שדך וכך חמור ואתה עוקף ונוטלה ממנו. שמא תאמר עצה יפה אני נותן, הדבר מסור ללב. שנאמר וראית מאלוקיך. נמצאנו למדים שבין בדבר שיכול להיות נוגע בו, בין דבר שאינו נוגע בו כלל, זאת אומרת, בין אם יש לך אינטרס, יכול להיות שאין לך אינטרס, אבל אתה לא מתאמץ יותר מדי ברגע הזה של בקשה לעצה. אתה אומר משהו, תלך לשם, נראה לי ככה, נראה לי ככה, אתה שולף מה שנראה לך כרגע נכון. זו טעות חמורה. חייב אדם להעמיד את הבא להתייעץ עמו על האמת הזך והברור. זאת רגע מאוד חשוב, מאוד אחראי, שאנחנו פה בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא את האנושות, כן, בשביל ההתייעצות, כן, זה עם זה, זה נושא מאוד מרכזי, מאוד חשוב, ולכן רגע של התייעצות הוא רגע מאוד מאוד חשוב, שבו אנחנו צריכים להיות מאוד מרוכזים, מאוד קשובים, מנסים להוציא את המיטב מקרבנו, לא להגיד סתם דברים. עמדה תורה על סוף דעתם של רמאים. יש לפעמים אדם שהוא מנצל את רגע לקיחת העצה לטובתו. תודה רבה. לא רק לתת עצה שראתה מפורסמת וגלויה, אלא גם מחכמים להראה שנותנים עצה שלפי הנגלה יש רווח אל חברו באמת. אבל סוף העניין אינו לטובתו. לפעמים אנחנו נתקלים בעצה במקומות שבהם יש לנו קושי לייעץ.
עובד פונה אל מנהל, עובד מצטיין, עובד מצטיין שהמנהל מאוד מרוצה ממנו, הוא בא אל המנהל אומר, הציעו לי לנהל במקום אחר או להיות סגן מנהל במקום אחר, מה אתה אומר, מה דעתך? מה להתייעץ? המנהל באותו רגע מאוד קשה לו, זה עובד מצטיין, צריך נקיות מאוד מאוד גבוהה לחשוב מה באמת טוב. חבר, יש לך חבר מאוד מאוד טוב, נמצא איתך ביחד, והוא מתלבט אם ללכת למקום שהוא חושב שיותר מתאים לו. אתה מאוד אוהב אותו, אתה רוצה שהוא יהיה לידך. אתה צריך לחשוב טוב טוב מה באמת טוב לו. לא קל להיות באמת מייעץ, כי יש לנו, כל אחד יש לו איזה חשבונות, ולפעמים החשבונות הם כאלה מטושטשים, זה לא שאדם הוא ברוע לב אומר את זה, באמת זה קצת מעורבב. אז אתה אומר, כן, בסך הכל יש פה, אני אומר, סברה נכונה, אומר לו, שיקולים יפים, טיעונים, אבל בעצם תהיה עם יד על הלב, כל הטיעונים שאמרת, יש לך איזה עניין בהם, יש לך איזה נגיעה בהם. זה דורש זיכוך מאוד גבוה, נקיות, לא לעטוף שיקולים שלא מן העניין, ברגע המאוד קדוש הזה שאדם בא ליטול ממך עצה. רואים שגדולי ישראל, זאת הייתה גדולתם. אנשים שבאו ליטול מהם עצה, היו משקיעים בזה שעות וזמן אדיר. גדולי ישראל היו מאוד, זה נושא מאוד רציני. הם ממש חושבים ואומרים דברים, ולפעמים זה לא קל. זה הפוך מהאינטואיציה הראשונית, מהרגש, מה שכדאי. כי פה הרגע שבו, בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו כאלה שצריכים אחד את השני. רגע עצה זה הרגע הזה שבו לאחד אין, לשני יש, כל מיני דברים, והנה נוצר ההפריה הזאת נוצרת. שזה הקדוש ברוך הוא ברא את האנושות, של אותה הפריה, של אותה נתינה הדדית. לכן אמרו שזה דבר מסור ללב. ונופלים בני אדם באלה החטאים יום יום. לפעמים בגלל תוקף חמדת הבצע. אדם יעץ, מוכר או איש עסקים או כל איש מקצוע, מייעץ עצה לא טובה. אבל האמת היא שזה לא רק בתחום הזה. רק בתחום הכלכלי. כמו שאמרנו שהרבה דוגמאות לזה, שאדם צריך לזכך את נתינת העצה. ועל זה נאמר, ארור משגה עיוור בדרך. מה זה ארור? ארור זאת אומרת, אתה נגד הצמיחה של המציאות. ארור זה כללה, ארורה האדמה בעבורך. אתה נגד הצמיחה של החברה. איך חברה צומחת? על ידי עצות, עצות מלשון עצים. זה עץ. החברה זה עץ פורח, שמה שהופך אותו לעץ זה העצות, שכל אחד יהיה עץ השני, זה מה שמצמיח את העץ. אבל אם אין עצה טובה, אז זה ארור. זה ארורה אדמה. זה כללה. זה מה שיוצר בדיוק חברה שלא מתפתחת ולא צומחת. שאין שיתוף, אין אמון בין בני אדם אחד על השני, אין שיתוף פעולה. אז מה, אז ישמע הקדוש ברוך הוא ברא את החברה האנושית. לכן חובת האדם הישר, כאשר יבוא איש להתייעץ בו, יעצהו עצה שהוא היה נוטה לעצמו ממש. דורש נקיות מאוד מאוד גדולה. בדיוק לפני כמה, לפני שלושה שבועות, בא להתייעץ איתי שכן. אני מאוד אוהב אותו, באמת, שכן שלי, שאני מאוד מאוד אוהב אותו. והציעו לרעייתו עבודה שהיא חלמה עליה כל החיים. אבל זה במקום אחר במדינה. זה אומר שהם צריכים לעבור דירה. אומר לי, בא להתייעץ איתי בכל אלה, מה ללכת, לא ללכת. אמרתי לו, אני לא יכול עכשיו, אני צריך. תבוא אליי עוד עם מים. כל כך התרגשתי, כל כך זה כאב, כאילו, לא, זה כואב. חבר, כל כך אתה אוהב אותו, שכן, כל כך נפלא, וזה, כל כך אנחנו ממש הפכנו למשפחה. אתה צריך לנטרל את כל הדברים האלו, לחשוב באמת ובתמיד, זה לא פשוט. צריך לנטרל, צריך לקחת את הזמן. בלי שישקיף, אלא לטובתו של המתייעץ, זה לא פשוט.
לא לשום תכלית אחר, קרוב או רחוק שיהיה. אם אתה רואה שיש פה משהו שנגדך, היזק, טוב, תנסה להוכיח. אם לא, אם אתה רואה שאתה עלול להיפגע מהנושא הזה, ואתה יותר מדי נוגע בדבר, כי יש לך פה עניין מעורבות אישית קשה מדי, הסתלק מן הדבר ולא ייעצר. אז אל תגיד כלום, תגיד אני מנוע. השקיפות מאוד חשובה. יש אדם שקוף, הוא אומר אני מסתר מאוד, אני מנוע מלעץ לך בעניין הזה, או אני יכול להגיד לך את דעתי, אבל תדע לך, אני נוגע בדבר, אני יש לי פה איזה עניין. לפני שנה התקשר אליי מישהו שהוא מאיזה בית ספר במקום אחר, הוא שאל אותי על תלמיד שהוא מחנך בבית ספר של הילדים שלי. אני דחפתי אותו להיות משם מחנך. שאל אותו, האם הוא מתאים לדעתי להיות סגן מנהל בבית ספר שלו? אז אמרתי לו ככה, תראה לך שהוא מאוד מתאים, אבל אני אלחם נגדך. מאוד מתאים, אני אריב איתך. בסדר, זה הכל שקוף. כאילו, הוא מתאים לו את כל הכישורים, ואנחנו... אני אעשה הכל שזה לא יצליח. בסדר? הכל גלוי, הוא צחק. בסדר, אנחנו... העיקר שזה אנחנו יודעים, אנחנו בשקיפות. זה חשוב שיש שקיפות. אבל לא לייעץ עצה שתכליתה דבר זולת טובת המתייעץ. לחשוב טוב, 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 מה טובתו של זה שלידך. כל שאנחנו מתקדמים בחיים, אנחנו נמצא את עצמנו יותר מייעצים. לחברים, לתלמידים, לעובדים, לקרובי משפחה, לכל אדם מייעץ לרעייתו, לילדיו, זה דבר שמתפתח מאוד. אין כמעט שבוע שאדם לא מייעץ משהו בתחום המקצועי שלו, בתחום הלא מקצועי שלו. כמה זאת אחריות. כמובן, אם מדובר על אדם שהוא פושע, כוונתו לרעה, זה משהו אחר לגמרי, מצווה לרמתו. כמו שנאמר, אם כשיש תתפתל, חושה יערכי, כן, מרד אבשלום, חושה יערכי הוא היה סוכן כפול, סוכן של דוד המלך, והוא יעץ לאבשלום בצער רעה. אבשלום חשב שזה יצא טובה, הוא הפיל אותו בפח. טוב, זה משהו אחר, זה היה בשביל להציל לדוד המלך. אבל בסתמה, אנחנו נזהרים. רכילות ולשון הרע. חומרו נודע, גודל ענפיו רבו מאוד, גזרו חז"ל, כולם באבק לשון הרע. יש מושג שנקרא אבק. אבק זה דבר שמאוד מאוד קשה להבחין בו. זאת הבעיה שלו. כן, כל עולם הנקיות, הנושא הוא קושי להבחין. קשה להבחין באבק. כי יש לפעמים שאתה לא אומר דבר רע על אף אחד, אבל יש איזו עננה, יש איזו אבק, יש איזו לכלוך פה. שקשה לזהות אותו, קשה לראות אותו, אבל יש לכלוך. יש לכלוך שאפשר לסמן, הנה לכלוך. יש לכלוך שלא רואים, אבל מלוכלך פה, יש אבק. זה נקיות. למשל, איך אם השתק אחנורה בפלן? זאת אומרת, כשאדם מוסר אינפורמציה עניינית, אבל סגנון העברת האינפורמציה יש בו איזה עקיצה סמויה, מאוד מאוד סמויה. אתה מחפש מקום לאכול, שמה אוכלים כל היום. אמרתי נתון, אבל אמרת איזה עקיצה קטנה, שמה אנשים חוגגים כל היום. לכאורה, או דוגמה אחרת, נספר טובתו לפני סונאו. אף על פי שזה דברים קלים, רחוקים מן הרכילות, זה אבק. הרבה דרכים ליצר. מהו היצר? כמו שהתחלנו לדבר בפעם הקודמת, היצר הוא הניסיון להרוויח נקודות על חשבון מישהו. כל פעם שאנחנו באינטראקציה חברתית, יש בתוכנו איזה מתח סמוי להרוויח מעמד, כבוד, מרכזיות חברתית, עליונות. זה מתח חברת מאוד מאוד גדול שנמצא בקרבנו. הרצון שלנו להיות יותר בולטים, יותר משמעותיים, אבל לפעמים אנחנו מממשים אותו לא על דרך החיוב, על דרך השלילה, על ידי זה שעקצנו מישהו, הזלזלנו טיפה בו,
אימתנו בחשיבותו. כאילו ככה אני מתקדם. כאילו ככה אני מקדם את מעמדי על ידי זה שטיפה הנמחתי את מעמד המתחרט. וכל האנושות היא כאילו, כל בן אדם כאילו מתחרים כאלו שלי. ללא של דבר, כל מה שיוכל להיוולד נזק או ביזיון לחברו, בין בפניו שלא בפניו, הרי זה בכלל לשון הרע, סנוי מתואב לפני המקום. המספר לשון הרע, כאילו כופר בעיקר. האנושות, כמו שאמרנו, זה עץ, ולעץ יש שורשים, יש עיקרים, עיקר זה שורש. לכל העץ הגדול הזה שנקרא חברה אנושית יש שורשים, שזה הרצון האלוקי להקים חברה. ואם אדם מדבר לשון הרע, אבק לשון הרע, הוא בעצם פוגע בשורשים. הכופר מתכחש לעיקר, לעיקר העץ, לזה שהקדוש ברוך הוא רוצה להצמיח פה עץ, עץ חברתי, ואתה מפריע לעץ הזה לצמוח. ומי שמפריע לעץ לצמוח, אז העונש שלו הוא חוסר צמיחה. מנשני בסתר הוא אותו עצמית. לעצמית זה ליצור היעדר צמיחה, כן? כמו נמק כזה, זה נקרא לעצמית, ליצור נמק. כי הוא סנוי ומתואב לפני המקום. לא ככה בונים חברה, להפך, ככה מפרקים חברה. יש לנו אחריות חברתית. אז הוא שלח אותנו לעולם כדי לבנות חברה. גם השנאה והנקימה קשה מאוד להשימלט ממנה לבוטל אשר לבני אדם. כי האדם מרגיש מאוד בעלבונותיו. הוא מצטער צער גדול. והנקמה לו מתוקה מדבש. כי היא מנוחתו לבדה. הרבה פעמים בדינמיקה, במפגשים בין מרכיבים שונים בחברה, בין בני אדם, אדם לפעמים נפגע, נעלב, עשו לו עוול, עשו לו נזק, כל מיני תקלות שלצערנו קורות בחברה, לפעמים בשוגר, לפעמים במזיד. שאלה, מה עושים? מה התגובה? יש לתוך האדם, כשאדם מרגיש מאוד בעלבונותיו, כמו שאומר, יש לו צער גדול, יש לתוך האדם דמיון כזה, שהוא צריך להשיב חזרה כדי שיהיה צדק בעולם. יש לאדם חוש צדק. וחוש הצדק כאילו תובע איזון. אם פגעו בי, צריך לפגוע חזר. עכשיו נעשה פה צדק. עכשיו יש שוויון. כן, עשו לי, עשיתי יום, זהו, עכשיו אנחנו שווים. ואם אנחנו לא שווים, זה לא טוב. כאילו אנחנו צריכים להיות שווים. זאת אומרת, יש איזה יצר כזה באדם, שלא מוכן להשלים עם זה שכאילו הוא בנחיתות. ביזו אותו, אז הוא ירד. הוא לא ביזה חזרה, אז הוא עדיין כאילו במעמד נחות, שפילו אותו או כל דבר אחר, ואז אין שוויון. איפה השוויון? איפה הצדק? אז כאילו חוש הצדק, חוש השוויון שבאדם, דוחף את האדם למקום. למקום, זאת אומרת להשיב, הנה, עכשיו חזרנו למצב הצודק. עכשיו צודק. וזה יוצר דמיון של מנוחה. כאילו זה יוצר את ה... זהו, עכשיו אפשר לחזור להגיע למצב מאוזן, זהו, אנחנו יכולים להמשיך כרגיל. זה מאוד מאוד, זה יצר אדיר שנמצא באדם. אחד היצרים הכי הכי חזקים. שוב, הכל נובע מהעניין הזה שאדם מדמיין, שהוא עכשיו בנחיתות, כן, מעמדו ירד, וזה לא יכול להיות, כן, המעמד שלי בבעיה עכשיו, אני צריך להשיב. איך אני אחזיר את המעמד שלי חזרה? אז אני אתן לו חזרה, הנה, עכשיו המעמד שלי חזר. זה שאני נותן לו חזרה, אז גם הוא ירד. אז גם אני קצת עליתי, עכשיו אנחנו מאוזנים. הכל בדמיון שלנו. הכל זה דמיון אדיר של האדם. לכן בני אדם, לא רק לצערנו רב שהם נוקמים, אלא בני אדם חושבים שנקמה זה דבר לגיטימי. דבר, זה בסדר, ככה זה בסדר גמור, מותר לך. זה אוטרה לגמרי.
זה לא, אפילו לא דבר שאדם מצטער עליו, כי זה דבר מותר. עשו לך, אתה עושה חזרה, בסדר, זה הוגן, צודק. כן. אז מה עושים עם גואל אדם? אז התורה אומרת, יש בעיה, יש גואל אדם. טוב, יש פה בעיה, אדם שהוא חם לבבו. נמצא פתרון לרוצח בשגגה. אבל אנחנו לא אומרים לגואל אדם, מצוין, לך, מצוין, אנחנו מאחוריך. זה לא הלכה. ההלכה היא להפך, שאדם צריך לא לגאול את אדם. אבל אם גואל אדם יחם לבבו, טוב, אז יש לנו עיר מקלט, ושולחים שני תלמידי חכמים, אתה רוצה שילוו אותו, וינסו לדבר עם גואל אדם בדרך. מה? לב חלש. הלב של בני האדם אפשר להטל בו, כן? אפשר, הוא חלש מאוד, אפשר לעבוד עליו. הלב האנושי הוא חלש, אפשר לעבוד עליו, כאילו זה יעשה צדק, כאילו זה יהיה פה עכשיו, יהיה מצוין. זה שקר אחד גדול. זה מאוד קשה. שיהיה בכוחו לעזוב מה שטבעו מכריח אותו, זה ממש חזק בטבע. לעבור על המידות, לא לסנוע, לא ייקום מה שהזדמן שהוא יכול לנקם, וגם לא ייתור. פוסק הרמב״ם, הרמב״ם פוסק להלכה, שלא תיתור הכוונה שאסור לזכור, בשיטת הרמב״ם. גם הרמח"ל ככה פוסק פה. לא ייתור הכוונה, הכל ישכח ויסיר מליבו כאילו לא היה. ככה הרמב״ם פוסק להלכה. שלא תיתור או לא תזכור. אתה צריך למחוק מהלב. מה זה מחוק מהלב? עשו לי, אני לא צריך להחזיר חזרה. או לפחות, אני מחזיק עדיין, יש לי חשבון. יש חשבון פתוח. עוד לא נסגר עניין, יש איזה חשבון, עוד לא סגור. לא יודע, יום יבוא ומתישהו אני נמצא את ההזדמנות, והנה, עכשיו מצאתי. לא, צריך לשכוח את זה, כן. זה נכון גם לגבי גויים? שאנחנו כלפי גויים. אני מדבר לסיים משהו, גם צריך לשכוח את זה, כאילו... לא להלכה, אבל יותר ראוי כך. זה לא הלכה, אבל כך נכון. אם זה מחבלים, אויבי ישראל, זה מצווה לנקום בהם. אני מדבר על סתם גוי פרטי, סתם. אז מצד ההנהגה, הנהגת חסידות, זה גם לא לנקום בגוי. חוגה ברוך חיים ויטל כך. בכל זאת אשר עשה לך המלאק? המלאק זה עניין לאומי. יש לנו מצווה מיוחדת, יש פה עם, שהוא... הזיק אלינו כעם, והקדוש ברוך הוא מצווה אותנו. למה? כי זה מלחמת השם. מלחמה להשם בעמלק, אז זה לא עניין אישי שלנו. כמו גם בפרשת מטות, נקום נקמת השם במדיין. נקמת השם. אז אם זה מצד נקמת השם, אז יש מושג שנקרא נקמה. כי זה לא עניין שלי אישית. מצד נקמת השם. אז זה נקמת השם, זה חשבון אלוקי. אין נקמות השם. מצב בריא, אבל שבן אדם סולח, שוכח כל כך מהר מדברים שפגעו בו? כן. למה זה מצב בריא? אז בואו נראה את ההסבר שלו. לכאורה הוא אומר, זה קל רק למלאכי השרת, שאין בין המידות הללו. לא על שכני בתי חומר, באפר יסודם. אז איך אנחנו דורשים את זה מהאדם? הרי אנחנו לא מלאכים. גזירת מלך היא, כך אומר הרמח"ל. מה התשובה? שזה גזירת המלך. זאת אומרת, שכשאנחנו מגיעים לעולם הנקמות, לעולם הצדק, סוגיית הצדק, צריך לדעת שסוגיית הצדק היא סוגיה מלכותית. צדק הוא לא נושא פרטי. צדק הוא נושא מלכותי. האדם, אתה, אני, אנחנו אנשים פרטיים, לא מופקדים על הצדק בעולם. זה לא התפקיד שלנו. מי מופקד על הצדק? יש מלך בשביל זה. אתה לא מאמין במלך? יש מלך. יש מלך, והוא אחראי על הצדק. למה? כי נקמה זה יכול להיות מה שהורס חברה. יכול להרוס את כל החברה, זה דבר שלא נגמר. יש לנו אחריות על החברה. ומי שיעשה את הצדק בעולם, יש צדיקו של עולם. שהוא מלך. אוהב צדקה ומשפט, והוא יודע לעשות צדק ומשפט, והוא יעשה את הצדק.
אם יש לך תביעה משפטית כלפי מישהו, לך לבית דין. אתה לא לוקח את החוק בידיים. מישהו עשה לך תאונה, אז מה, אתה הולך למחרת, עושה לו תאונה גם כן? הוא נכנס בך, הרס לך את האוטו, אז אתה אומר, אין דבר כזה. בכל מדינה, זה לא, אין, אסור לעשות את זה. פירקת את המדינה. הוא עשה לי ככה, אני עושה לי ככה. זה, אפשר לסגור את המדינה, אפשר לסגור את כל החברה, כולה. אלא לא עושים ככה. יש שופט, יש מלך, והוא עושה את זה לכל משפט. כן. מצוין, לפני קריאת שמע, יחד עם מלכות שמיים, קריאת שמיים, מקבלים מול מלכות שמיים, כשאדם מקבל מלכות שמיים, יכול להגיד, הרי אני מוכל. למה? כי יש מלך. שהוא אחראי על הצדק. כן, אני מוכל, אני יודע, מה, הרי נעשה פה חוסר צדק, נכון? אני לא צד בעניין. איך יושב הצדק למקומו? רבונו של עולם משיב את הצדק. אני לא רוצה שיענש, אני אמרתי שיענש. מה זה צדק? צדק זאת אומרת שאתה ירדת למטה ואתה אומר, רגע, למה אני למטה? הקדוש ברוך הוא ידאג לזה שאתה תהיה יום אחד במקום יותר טוב. איך הוא ידאג? אני לא יודע. מי אמר שזה היה פגיעה בזולת? מי אמר שהדרך היחידה להשיב את מעמדי חזרה זה זה שאני אנקום בו? הנושא הוא להשיב את מעמדי למקומו. יש הרבה דרכים למקום. יום יבוא והקדוש ברוך הוא יסובב איזו סיטואציה שאני לא יודע מה, ואותו בן אדם פתאום יכיר, יעריך אותך, יתאום יעשה לך טובה, הוא יצטרך אותך, אבל לא יודע, אין מושג מה. במעמדך יושב, איך? תן לריבונו של עולם את הצדק. צריך ביטחון באשר. דוד בתהילים חוזר כמה פעמים, שכל פעם שהוא לא נוקם, זה בגלל שהוא מאוחז בביטחון באשר. יש מלך אוהב צדק. הקדוש ברוך הוא נאמן, הוא כולו צדק. צדק ומשפט, נכון כיסאיך. אז תן לו, תן לו לנהל את העניינים. איך יסתדרו העניינים? לא יודע. מי אמר שזה הדרך היחידה? יש עוד הרבה דרכים למקום. כן. לפי זה שמתעורר אצלנו יצר של נקימה, במקום שאנחנו נקום, אנחנו משתיקים אותו ואומרים, הלוואי שמחר הקדוש ברוך הוא יעשה צדק. אני לא אמרתי את זה. אמרתי, הקדוש ברוך הוא יעשה צדק. מה זה הרגע של נקימה? אני מרגיש מושפל. אני מרגיש בתחתית החברה, אני מרגיש בזוי. טוב, איך תשיב, איך תשוב חזרה למקומך? אל תדאג. רגע שאני כמעט, זה רק שאני מסתכל עליי, לא מסתכל גם עליו? על מי? על מי ש... לא, תעזוב אותו. הרי מה הנושא? הנושא הוא לא הוא. אתה לא רוצה שהוא יענש. אתה רוצה להשיב את מעמדך הבריא למקומו. אתה רוצה לשוב להיות אדם שלא פגוע, שלא מזולזל. מחר אל תדאג, מחר בבוקר תראה בלי שתרגיש בכלל, לא תשים לב, פתאום יהיה משהו זה שקורה, שפתאום המעמד שלך חוזר. איך זה, איך זה קרה? להחזיר חזרה? מתנות. מי שנותן מתנה, להחזיר מתנה. זה טוב. אפילו הלכה פסוקה שצריך להחזיר מתנות. לא, גם מבוגר לא, יש הבדל מאוד גדול. חפץ חיים פוסק. יש הבדל שתוך כדי זה שמישהו מתקיף אותך, אתה עומד ומתגונן ונותן אפילו מכה כדי שלא יתקיף אותך, שזה מותר מן הדין. זה מידת חסידות, לא להגיב. אבל מן הדין זה מותר, לבין נקמה, זה לא אותו דבר. נקמה זאת אומרת שקרה אירוע, אתה הולך, נשאר לך בלב, ואתה מתכנן איך אני מחזיר חזרה. נקמה. זה לא שבאותו רגע אתה מיד שומר על עצמך, מגן על עצמך, אומר איזה, אומר משהו, מתקיף ככה בשביל להסיר את הבעיה. זה מותר מן הדין. אנחנו מדברים על נקמה. אדם זוכר, יש לו איזה חשבון, זה לא. זה הבדל מאוד מאוד גדול. גם היום אגב, גם בחוק של, בחוקי המדינה, מבינים, מכירים את ההבדל הזה. יש פעולה שאדם פעל מתוך הגנה עצמית, ויש אדם שעשה דבר מתוך מסע נקם, החוק מתייחס לזה, החוק האזרחי. הפלילי, הבדל ענק. זה נכון. זה אומר חפץ חיים מביא את זה.
זאת אומרת שזה ממש הבדל עצום, זה נקרא נקמה. אתה מתכנן, זה בראש שלך. זה לא הגנה עצמית. מצד המדינה, מלכות ישראל, כבודם של ישראל, לא מהצד האישי, מצד האומה, כלל ישראל צריך להראות, זה חשבון כללי, צריך לנטרל זווית אישית, בלי שום זווית אישית. זה אומר השפת אמת, השפת אמת פרשת מתות אומר שזה מה שלומדים משה רבנו. כתוב נקום, השם אומר למשה, נקום נקמת המדיינים, אחר תאסף אל עמך, ככה כתוב. מה זאת אומרת, אומר המדרש? שזאת הייתה המשימה האחרונה של משה. נקום נקמת המדיינים, ואז תאסף אל עמך. אז אומר המדרש, אם משה היה רוצה, הוא היה אומר, בסדר, הבנתי, זו המשימה האחרונה שלי, ורק אחר כך אני מת. יש לי זמן. למה למהר לעשות את זה? הרי אחרי זה אני מת. אני אקח 100 שנה קדימה, נדחה את נקימת המדיינים, אין לי 100 שנה לחיות. אז משה רבן אמר, לא, אבל הקדוש ברוך אמר לנקום, מצווה בידך לידך, בזריזות למצוות. זה נגד האינטרס שלו. אומר שפת אמת, אתה רואה, זאת נקמה. זאת נקמה, זאת אומרת שברור לגמרי שאני לא מרוויח אישית, זה נגד החשבון האישי שלי. זה רק למען כלל ישראל. למען כבוד שמיים. ברמה האישית לא יצא לי מזה שום דבר, הפסדתי אפילו. אשמח צדיק כי חזנה כאן, צריך להיות צדיק בשביל זה. יעלזו חסידים בכבוד. צריך להיות אדם מחסיד בשביל לומר יעלזו חסידים לעשות נקמה בגויים. זה דורש מעלת חסידות. כי אחרת סתם אתה עצבני, עשו לך, אתה מחזיר חזרה, אתה סתם בן אדם נקמן. נגד כל מיני אנשים, במקרה יצא זה עכשיו נגד האויבים, אני נוקם גם בשכן שלך ובכל מיני אנשים, זה סתם אתה עצבני. אתה עם כבוד אישי ואתה מדביק עליו הדבקות. אפשר לעשות מעשים פרטיים כדי לדחוף את המלכות? לעורר את המלכות, כן. לעורר את תודעת המלכות לדבר. לעשות איזה משהו שמעורר. חוכמה, צריך הרבה חוכמה בזה. כן, הרבה חוכמה. צריך להיזהר, אלמלא מוראה של מלכות, מי שתראו חיים בלאו, צריך מאוד להיזהר תמיד, כי לא לפגע במלכות. אתה צריך לפעמים, אתה רואה לעורר דעת, לעורר דעת מלכות, זה הרבה הרבה חוכמה. כן. ובדרך כלל כשאדם הוא מלא כעס ועלבון, אז החוכמה לא עובדת טוב. כשאדם הוא נרגש, קשה לו לחשוב בצורה צלולה. צריך חוכמה. זה גזירת מלך, זה עניין מלכותי. מקראות גלויים, בהר היטב, לא צריכים פירוש. לא תשנא את אחיך בבביך, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך. כן, נקימה, זה לא רק להשיב, להכאיב למישהו בקום עשה. נקימה זה גם בשב ואל תעשה. לפעמים בשב ואל תעשה, אני נמנע מלהיטיב למי שלא רצה להיטיב לי. אתה לא רצית לתת לי, אני לא נותן לך, לא עשיתי לך שום דבר, זה גם נקימה. אתה הורס את המבנה החברתי. נתירה, להזכיר זיכרון מן הרע, זוכר. אלא מה? היצר הולך ומרתיח את הלב. מבקש להניח איזה ראש, משהו קטן, זיכרון. איך יכול להיות שלגמרי נמחק את הכל? מה? טיפה. אם לא לזיכרון גדול, לזיכרון מועט. טוב, אני אתן לו. הוא לא נתן לי, אבל אני אתן לו. אני אתן לו ככה עם כזה פרצוף. הראה לו כזה משהו. אני לא מבסוט מלתת. אני עושה לו את זה ככה בלי חשק. רמזתי לו קצת. היצר אדיר אדיר בדבר הזה. אם לא רוצה להראה, לפחות לא תטיל אותו רק גדולה. אני לא יהיה הרבה ראש גדול. אני אעשה לו את זה בראש קטן. לא סיוע גדול. או לגן לסייע, לפחות שלא יעשה בפניו, שלא ייהנה מזה. שלא יהיה מרוצה. אני לא יהיה חבר שלו, לפחות. ולא להתחבר לראשונה וכו', לא להראות לו חיבה גדולה עקב הראשונה. כל זה חריצות היצר. יצר רע מאוד חרוץ,
דמיון עצום, כאילו ככה אני דואג למעמד שלי, כאילו בזה המעמד שלי עומד איתן, במה שהראיתי לו שאני לא שוכח, שיש לי חשבון, שאני לא, לא ככה המעמד שלך יבנה בחברה. עזוב את זה, תבנה את החברה וריבונו של עולם ידאג לבנות המעמד שלך. איך המעמד שלך יבנה בחברה? אל תדאג, יש המון דרכים של הקדוש ברוך הוא לגרום למעמד שלך שיעלה קרנו בחברה, לאו דווקא על ידי זה שאתה עכשיו תוכיח לכולם שאתה אחד כזה שלא דורכים עליו. אל תדאג, הרבה הרבה דרכים ריבונו של עולם יכול לסובב. אי אפשר לדעת כמה פעמים הקדוש ברוך הוא פתאום מעלה קרנו של אדם ופתאום כולם מכבדים אותו וצריכים אותו ולא וכן הלאה. זה הכל פיתוי ליבות בני אדם, ולכן התורה כוללת ואהבת לך כמוך כלל גדול, זה כל התורה כולה. כי אם אתה לא מבין את זה, זאת אומרת אתה לא בוטח בריבונו של עולם, אתה לא בוטח במלך, אז זה כל התורה כולה. אתה לא סומך על המלך, על הצדק והמשפט האלוקי, אתה צריך לדאוג לעניינים לבד בלי תחבולות מזימות כמוך ממש. אז יש לנו סביב הנקמה אתגר מאוד מאוד גדול לא להחזיר, לא להחזיר מידה כנגד מידה, לא לעשות את כל הדברים האלה. זה עניינים אלוקיים, זה לא עניינים אנושיים. הוא לא אומר פה לא להיפגע, זה יהיה מדרגה הרבה יותר גבוהה, ובענווה הרבה יותר קדימה מידת הענווה הוא ידבר על זה שאדם הוא לא נפגע, כן, בכלל לא, אין לו סבילת האלבונות, זה במידת הענווה לקראת סוף מידת הענווה פרק כ"ב, שם ממוקם מדרגה אחרת, סבילת האלבונות, שהוא בכלל לא, לא נעלב בכלל, הוא כולו הכל בסדר, לא מרגיש. אנחנו לא נמצאים במידת הענווה, במדרגה פה נקיות. לא לזכור אצלנו, נפגעתי, נעלבתי, אבל אני לא עושה מזה חשבון עכשיו, לא פותח חשבון, זה לא מנחה אותי, זה לא נמצא לי בראש, כאב לי מאוד, באמת פגוע מאוד, כואב לי מאוד, אני בצער, אבל אני לא עכשיו בכל הזמן, רגע, מה יהיה, איך אני אחזיר לו פעם? כואב לי, בסדר, הלאה. מה יהיה? תן לקדוש ברוך הוא לגלגל. אבל אדם שנפגע מכמה אנשים, זה נהפך לסוג חבדות של אחרים, כן כאילו, או שאני צריך לעצור? הוא יכול להגיד להם, הוא צריך להגיד להם. זה מאוד מצער אותי, זה פוגע בי, זה עושה לי רע, אתם עושים עוול, מצוין. צריך להגיד בצורה מאוד ברורה את ה... ולמחות על זה בוודאי, כל מה שצריך בוודאי, זה חובתו, אבל הוא לא יוצא למסע נקמה. יכול להתלונן, יכול לא יודע, לפנות לגורמים, אבל לא יוצא למסע נקמה. אותנו נגיד לא לדבר עם המדבר שפגע בנים הקוראים שלהגיד שעושה ממש תגיד אה? תגיד לו להגיד, להגיד, אני עכשיו מאוד פגוע ממך, מאוד קשה לדבר איתך. זה לא נקמה, אתה מבין? זה שאתה נוקם בו. אתה אומר לו, מאוד אני פגוע ממך, קשה לי מאוד לדבר איתך עכשיו. אז הוא מבין שאתה אומר לו אמירה. אתה אומר לו, יש פה בעיה, צריך להתמודד איתה. אבל אם אתה עושה מסע נקמה, עכשיו אתה מסבך את העניינים. ואם הוא עכשיו צריך אותך למשהו דחוף, ואם הוא, יש לו כוח המנס ליבות, אנחנו לא יכולים לצאת מזה. פעם אחת הייתי צריך ללכת לאיזה משרד, לאיזה עניין, היה שם שלושה פקידים שהם לא מדברים אחד עם השני, הם כועסים אחד על השני, לא היה אפשר לעשות כלום, משרד תקוע, זה משרד ממשלתי, זאת אומרת הם יושבים, אפשר לפטר אותם כי הם שנים שם, וזה, הוא לא מדבר איתו, הוא לא מדבר איתו, הוא לא... איך אתה מנהל עניינים ככה? אתה צריך לזה, הוא חותם, מה איתו? לא, זה. אפשר מנהל מערכת, אפשר כלום לעשות ככה.
אני עכשיו שותק. תגיד, כואב לי, הציקו לי. אתה תגיד, זה... תדבר. נתמודד, נפתור. נברר את העניין. נקמה זה שאדם לא מברר את העניין. הוא משאיר את זה אצלו, בבטן, אצלו לבד, נותר, והוא עם עצמו עושה חשבונות. הוא לא פותח את הנושא. לא יוצא בירור. זאת הבעיה. תברר, תדון, תתווכח, תריבו קצת, אבל שיהיה... יוביל איזשהו מקום. הוא אומר, יש לנו מצווה, ואהבת לך כמוך, צריך לאהוב, לא? מה זה לאהוב? לאהוב זה להתחבר. לפעמים, קשה להתחבר, אז מתאמצים. מה, להתחבר זה מאמץ, צריך להתאמץ להתחבר. נקמה זה בריחה. טוב, שירבו שמחות, תעשו חיים, בשורות טובות.